והנה זה בא, מכבי חיפה מתפררת על המפעל היוקרתי הזה פעם נוספת. היום אנחנו במשחק הראשון של סיבוב מספר 2. משה, פותח לאמצע, טעות חיים מבצע נהדר, הכדור שם הולך לאיבוד בין המגינים הנבוכים קצת של הקבוצה האורחת, והביתה הזאת של גולסה לא מוצאת את המסגרת. הרבה מבוכה אצל ההגנה האורחת, מכבי חיפה עדיין לא מדויקת, מיקיץ' חוסם את אפשרות ההתקפה של מכבי חיפה. ועכשיו איפה המגן השמאלי? הנה הביתה לשער, והנה השער! לא יאומן! לא יאומן! משחק כל כך חד צדדי, ובהתקפה הראשונה, אולי השנייה האמיתית הרצינית של פורץ, הם משיגים כאן שער חוץ שאולי אפילו לא חלמו עליו, ואת זה מכבי חיפה לא רצתה לראות. איזה חור בצד שמאל. אז בוקולי יסיים את הפתיחה הלא טובה שלו במשחק הזה שכללה כמה עיבודי כדור. ואלי שבילי על המגרש, חיפה ממהרת, הנה בא כדור רחוב, המשה בפני! שוויון אחד בשער ראשון של המשה. מכבי חיפה חוזרת לזמן מצוין בתוספת הזמן, שער אירופי ראשון של המשה. ימפולסקי מוסר, והמשה! 2-1! אני לא יודע אם מכבי חיפה תמשיך הלאה בליגת האלופות, אבל הערב הזה הוא הערב של המשה. של ימפולסקי שמקבל עכשיו כדור בין שניים, והסט השלישי! איזה יופי! אלישע מוקים את ימפולסקי מהספסל, והבן אדם תוך 5 דקות נותן לו בישול ושער. הנה ימפולסקי עם שליטה נהדרת בכדור. משאיר את זה עכשיו, צריך לצאת מעמדת נבדל. גולסה משאיר את זה לאמשה. אמשה! שער! 4-1! למה הם נתנו לנו לחכות 70 דקות? עוד אחד של אמשה! סיידו. גולסה. רוצה לעשות את זה לפת גולסה, ועושה את זה מצוין! מגיע לו! השחקן הזה, הילד הזה בן ה-19, עם משחק מצוין היום, 2 בישולים, ועכשיו גם שער אחד, פעם שלישית שגולסה כובש במוקדמות ליגת האלופות, ו-5-1, בדקה ה-69 הייתה תוצאה 1-1, בתוך 11 דקות 4 שערים. מי חשב שזאת תהיה התוצאה, אשר חיפה נאבקה עם 1-1? התחיל לי קשה מאוד, אני חושב ש... דווקא ב-20 דקות הראשונות שחקנו כמו שצריך, מסודר וזה, אבל היינו חסרי מחץ, אבל שחקנו כמו שצריך לשחק. לא עשינו גול, ואז בהתקפה הראשונה, כמו שהרבה פעמים בכדורגל קורה, מצב נייף, חור בהגנה שם בצד שמאל, קיבלנו גול, ואז זה נהיה קשה מאוד. עברנו למערך אחר, ולדימיר נכנס, עשינו גול לפני החצי. ובחצי השני אני חושב ששחקנו כמו שאני רוצה שמכבי חיפה תשחק, לרגל, מהר, לשטח, עשינו דברים מאוד יפים. אני שמח שהיום עשינו מה שצריך, והשחקנים שנכנסו כולם עשו מה שצריך, הביאו לנו מהירות. אני חושב שמה שקבע במשחק הזה זה היכולת שלנו. מבחינתנו אנחנו צריכים לראות את החצי השני ולראות ככה צריך לשחק כדורגל, ליזום התקפי ולבוא מכל מקום, וזה לא משנה, באמת אני חוזר, חלוץ אחד, שניים, בסוף היינו עם 4 חלוצים על המגרש, וצריך למצוא את האיזון. אין לנו הרבה זמן. אם ניקח למשל את המשה שעשה דברים יפים מאוד, דלה המשה הגיע למכבי חיפה לפני שבועיים, זה מעט מאוד זמן כדי להתחבר, אבל אני שמח שהוא עשה את זה מהר מאוד. 3 שערים, פתיחה חלומית. את האמת לא חלמתי על זה, אני מאוד מאוד שמח, אבל זה לא שווה אם לא נעלה שלב. נראה לך שלא תעלו שלב אחרי התוצאה היום? אם נעלה, חייבים לעלות ליגת אלופות, אם לא נעלה זה לא שווה כלום. אני מאוד שמח שפתחתי ככה. אלישע בהפסקה נתן לנו רעות כמו שצריך, ראיתם את זה במחצית השנייה, אני מאוד שמח שהלך לי היום. יש מטרה במיוחד לעלות ליגת אלופות, ובעזרת השם נעלה.